תודה רבה לאביעד על הדברים היפים. אני רוצה להזמין את פרופסור בנימין פורט, או בני פורט, כמו שאנחנו קוראים לו, מהפקולטה למשפטים באוניברסיטה העברית בירושלים, הוא גם סגן הדיקן בפקולטה למשפטים. הוא ידבר איתנו על מאמרו מהספר שעוסק בהריגת אנס כהגנה עצמית, הלכה והלכה למעשה. בבקשה, בני. תודה רבה על ההזמנה, תודה למרים. מרים פתחה ואמרה שהספר התחיל בקטן ולאט לאט נתפלו לאנשים והוא תפח, אז אני אחד מהאשמים כך שהספר הלך ותפח. אז זו הייתה הזדמנות להודות למרים גם על העבודה הרבה לספר ועל ההזמנה להשתתף פה, והזדמנות עוד יותר טובה להודות לשופט רובינשטיין. אני מבני המזל שנפלה בגורלו הזכות לשבת עם השופט רובינשטיין מדי שבוע סביב דף גמרא, ומאחל לכולכם את התענוג הזה, כן, להסב עם אלי סביב דף גמרא ולדון ביחד, ותענוג גדול גם להעמיק וגם לחייך סביב הסיפורים הרבים שהם אין סוף, שתמיד הדברים שופיעים. ואני התבקשתי כאן לשתף קצת בצד של הדברי תורה, אז פחות סיפורים, אבל איזושהי תובנה מסוימת שבתוך מאמר שנמצא בספר, והוא בתחום העבירות המיניות. אז באמת שלשופט רובינשטיין יש כמה פסקי דין מעניינים בתחום הזה, ואנחנו יודעים שהעבירות מיניות בדרך כלל מתבצעות בכוח הזרוע, אבל היום אנחנו יודעים שהן יכולות להתבצע גם באמצעי כפייה יותר מתוחכמים, ולא רק בכוח הזרוע, אלא בניצול כל מיני מניפולציות סמים וניצול אי ידיעה, ויש השופט רובינשטיין כמה פסקי דין מעניינים בתחום הזה. אחת הבעיות שהעבירות המיניות מעלות לנו כמשפטנים בתחום של ההגנה העצמית, מה מותר ומה האסור בתחום ההגנה העצמית מפני עבירות פגיעות מיניות בכלל ועבירת האונס בפרט. למה זה כל כך בעיה? אנחנו יודעים שאדם שמותקף רשאי להתגונן, או אדם שרואה התקפה נגד עיניו רשאי להגן על המותקף, אבל אחת הדרישות של ההגנה העצמית היא שתשמר פרופורציה. כן, אי אפשר לעשות הכל, צריך לשמור איזושהי פרופורציה. אז מנסים להרביץ לך, אתה רשאי להרביץ בחזרה, מנסים להרביץ חזק, אתה רשאי להרביץ חזק בחזרה, מנסים חלילה להרוג אדם, הוא יכול אפילו במצבים מסוימים להרוג את התוקף, אבל חייבת להיות פרופורציה, כן? אדם שדוחפים אותו בתור לאוטובוס לא יכול להתגונן בכך שהוא ישלוף אקדח ויראה בתוקף, חייבת להישמר פרופורציה. אז בדרך כלל הפרופורציה היא קלה לאבחון ולהמשגה, אבל התחום של העבירות המיניות והאונס בפרט מציבים שאלה, האם נאנסת או אדם שבא לעזרת נאנסת רשאי לשטוף אקדח ולהרוג את האנס? זה לא, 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 לא פשוט. מצד אחד האינטואיציה הברורה שלנו היא שכן, כן? כלומר האינטואיציה שלנו שאונס הוא מספיק חמור, כן? כדי שאם קלו כל הקיצין אז אפשר יהיה לשטוף אקדח ו אפילו לקפד את חייו של האנס ובכך להגן על מי שנמצא תחת התקפה. מצד שני, כשחושבים על כך קשה להצדיק זאת. כן, אנחנו בדרך כלל מתייחסים לאונס בתור דבר חמור, חמור מאוד, אבל לא חמור כמו רצח. כלומר, כמעט חמור כמו רצח, אבל לא חמור כמו רצח. הראיה שהענישה היא לא כזאת, כן? כלומר, למשל, במדינות שבהן יש עונש מוות, אז יש עונש מוות הרבה פעמים בגין רצח, אבל לא בגין אונס, עם כל מיני הערות כוכבית והסתייגויות, כלומר יש איזשהו פער, והספרות מתחבטת בשאלה האם ואיך אפשר להצדיק מצבים של הגנה עצמית במקרים כאלה. אז הנה איזושהי תובנה מעניינת על משנה תמוהה במסכת סנהדרין. אז המשנה עוסקת בשאלות הללו, והיא אומרת את הכלל התמוה והאומר דורשני הבא. אומרת המשנה כך, אם מתי מותר להרוג את התוקף, ואלו הן שמצילים אותם בנפשן, הרודף אחר חברו להורגו, כן, כלומר מצב של איום ברצח, אז זה ברור, ומצב של אונס, איזה מצב של אונס? הרודף אחר הזכור או אחר נערה מאורסה, כלומר מי שרודף אחר גבר לאונסו או אחר נערה מאורסה לאונסה, כן, כלומר נערה מאורסה, אישה נשואה או וההסבר, כלומר על פניו נראה מהמשנה הזאת שהרציונל הוא שאונס כשלעצמו הוא לא מצדיק רצח, כן? אונס חמור ככל שיהיה עדיין לא מצדיק רצח, ולכן צריך עוד איזשהו משהו שיהפוך את זה לחמור יותר, כן? יהפוך את זה, לא רוצה להגיד אונס רגיל כי אין אונס שהוא רגיל, אבל יהפוך את זה לאונס מוחמר במיוחד,
וצריך את האלמנט הנוסף. אז אם הנאנסת היא נערה מאורסה, או אישה נשואה, או בת משפחתו, אז יש גם את המרכיב של גילוי עריות, וזה הופך את זה למשהו מוחמר, שאז הוא מצדיק את הריגת האנס. וכביכול אומרת המשנה על דרך השתיקה, אונס רגיל לא מצדיק רצח, אלא צריך עוד איזשהו אלמנט שמחמיר את זה, ומכאן אולי הרציונל ברור, אבל התוצאות קשות. התוצאות קשות, והמשמעות היא שאם קוראים את המשנה על פי פשטה, הרי שלכאורה המשמעות היא שאונס שאין בו את אותה מרכיב מוחמר, אלא סתם אונס של אישה לא מצדיק ניטרול של האנס עד כדי הריגתו. באותו מאמר ביקשתי לחשוף פנים אחרות של המשנה הזאת. אני חושב שזאת משנה מאוד מתוחכמת. אני חושב שיש בה איזשהו פער סמוי בין מה שקראתי לו הלכה לבין הלכה למעשה, בין האופן שבו המשנה מציגה את עצמה לבין האופן שבו היא אמורה להיות מופעלת בפועל. כי אם אנחנו חושבים כמשפטנים על המשנה הזאת, אז באמת היא שהיא מאוד מוזרה מכמה זוויות אחרות. כלומר, אומרת המשנה, אם אדם רודף אחר נערה מאורסה, אז מותר להרוג את האנס. אבל רק רגע, האדם השלישי הזה, איך הוא אמור לדעת בכלל את הנסיבות האלה? כלומר, וכמה וכי כתוב שם לאותה נאנסת או אנס, מה בדיוק הסטטוס שלה? כלומר, איזה מין פרמטר זה שאנחנו יכולים לצפות מאדם שנקלע לתוך סיטואציה כזאת, עכשיו לעשות איזושהי קלקולציה כזאת, והיא בסטטוס כזה ולכן כך וכך, או היא לא בסטטוס כזה ולכן כך וכך. והאם בעצם אומרת המשנה, תראה, אני נותנת לך איזשהו פרמטר שהוא עובד טוב ויפה על הנייר, כן? כלומר, בבית המדרש, בדיון התיאורטי, אבל באמת, במקרים אמיתיים, אני נותנת לך פרמטר שהוא בלתי ישים. כן, הוא בלתי ישים, כיוון שבדרך כלל אתה פועל בתנאי ספק. בתנאי ספק, כן, תמיד בצבא לימדו אותנו שאם יש ספק, אז אין ספק. כלומר, אם יש ספק, אז צריך להכריע אותו. ואני לא אפרוס כאן את כל הדיון והשקלול, אבל אני מנסה להראות במאמר כיצד המשנה או חז"ל והפוסקים מצפים שבמקרי ספק הם צריכים להיות מוכרעים לרעת האנס, לא לרעת הנאנסת. כן, כלומר, בכל מקרה של ספק, מי שאמור לצאת כביכול בעלויות או בתוצאות של הספק, זהו האנס. והמשמעות היא שבעצם המשנה כאן מציבה פרמטר שעובד יפה על הנייר, אבל מבחינה פרקטית הוא מביא לתוצאות שהן הרבה יותר, הייתי אומר, מתירניות או מרחיקות לכת ממה שהן נראות במבט ראשון. או עוד היבט, כן, המשנה מנסה ליצור איזשהו ביטול תיאורטי כביכול בין ניסיון של אונס לבין ניסיון של רצח, אבל כביכול אומרת המשנה, רוצחים תמיד צריך להרוג כמעשה של הגנה עצמית, במקרה של אונס זה טיפה יותר מורכב. אבל כשחושבים על זה לעומק, והאמת היא שהתלמוד אומר את זה במפורש, כל אונס הוא סוג של ניסיון לרצח. כן, כשחושבים על זה, יש לנו חזקה, הרי האנס, מה בדיוק הוא בא לעשות, ומי יכול לשער איפה זממו הסתיים, איפה זה מתחיל ואיפה זה הסתיים. ואומר התלמוד, עלינו להסתכל על כל אונס בצורה שבעצם חזקה, כמי שבא ליטול את נפשה, בין אם לכתחילה או בין אם תוך כדי התגלגלות האירוע. וכשחושבים על זה שוב, בעצם אומר התלמוד, תראה, המשנה יצרה איזושהי הבחנה שהיא יפה על הנייר, אבל בפועל, אם חס בחיי אתה מגיע לזירה כזאת, אתה צריך להתייחס לכל מקרה של אונס כניסיון רצח ולהתעלם מהשאלה של הסטטוס שלה, של הנפגעת, של הנאנסת, ולהתייחס לסכנה לחייה ולנהוג בהתאם. הזמן קצר והשעה מאוחרת, ואני לא רוצה להיכנס לכל הפרטים, אבל אני חושב שהמשנה כאן מציגה איזשהו מודל מאוד מעניין ברמה המשפטית, מודל מאוד מעניין ברמה המשפטית, שבה המשנה אומרת, אני מספקת רטוריקה מאוד צרה וזהירה, לא כל כך מהר שולפים אקדח, לא כל כך מהר פוגעים, צריך נסיבות מאוד מאוד קיצוניות כדי שיהיה מותר לשלוף אקדח ולראות בתוקף, אבל בה בשעה אני בונה את הפרמטרים הללו בצורה שכאשר הם יבואו על ידי יישום, הם יהיו הרבה יותר מתירניים והרבה יותר גמישים ומרחיקי לכת ממה שהם, ובפועל אני מצפה מאדם שנקלע בסיטואציה כזאת, להיות הרבה יותר מהיר והחלטי ולפעול לרעת המותקף או המותקפת, ולנטרל בכל מחיר את התוקף מבלי לשאול יותר מדי שאלות. והמשנה בנויה בצורה מתוחכמת שהיא מזמינה קריאה צרה ויישום רחב. אני לא חושב שהמשנה הזאת היא מתכונת ליישום בזמננו מכל מיני סיבות, כן? ולמרות חיבת המשפט העברי באופן גלי, אני לא חושב שהמשנה הזאת היא
היא מתכון ליישום, אבל היא כן מתכון פורה להרבה חשיבה. היא כן מתכון פורה להרבה השראה ומחשבה על מה המשפט אומר שהוא עושה, ומה המשפט מצפה מאיתנו לעשות, ואיך אפשר להעביר מסרים מורכבים שהם יהיו רב שכבתיים ויאמרו דבר אחד אבל יעשו דבר שני. וכדי להכיל ממד רב שכבתי כזה של המשפט, בעיקר צריך, אני חושב, דעת עמוקה ולב רגיש. דעת עמוקה שיכולה לדבר בכמה רבדים, ולב רגיש שמבין לא רק את הקליפה החיצונית של החוק, אלא את הנשמה היתרה שלו ואת הערכים שעומדים מאחוריו, ויודעים לנווט את הדברים למקומה. ואני חושב שיפה בעל השמחה שלשמוע אנחנו התכנסנו כאן, להדגים לנו איך נראית דעת עמוקה ולב רגיש, והזכירו כאן פסקי דין, והזכירו פסקי דין אחרים, ואני חושב אני לא הייתי מתמחה של השופט רובינשטיין, אבל שמעתי מפי מתמחה, שהשאלה הראשונה שהוא שואל אותם לפני, מה המשפט אומר, מה השכל הישר אומר, כן, כלומר, והיכולת להפעיל שכל ישר ולא ללכת שבי אחר מבנים משפטיים מאוד מתוחכמים, אבל לא תמיד צודקים, זוהי אומנות גדולה, ולקפוץ בין השיטים וגם לעשות משפט וגם לעשות צדק. ותודה לשופט רובינשטיין שזימן אותנו ביחד, ואני מקווה שהמעט הזו בבחינת תן החכם ויחכם עוד. אז תודה רבה.